הן גדולות, הן בורקות, כסנה שלא הוקם, אלפי דורות, כסמן מסתער ביופי נדיר, ואישון לציון קמה ומאיר, הלובן בעין כפיסת חרמון, הרחק נחבא בהרים נמוקים, אף אף יורד, ענב ומצטדק, ביחד צפוף לעצב מחבר, ובית הישראל לא נותק, ושמע ישראל לא שותק, ובית הישראל לא נותק, ושמע ישראל לא שותק, המורשת נושמת, שלום לאות, הדרך קלוקה חתחתית מאוד, והעם עולה עד שנגיע לנוף מחורה שאינו מרגיע, ובית הישראל לא מותק, ושמע ישראל לא שותק, ובית הישראל לא מותק, ושמע ישראל לא שותק, ובית הישראל לא מותק, ושמע ישראל ישראל לא מותק, שמע ישראל לא שותק. האמת היא שאני נרגש מאוד סיבה, כי ברגע האחרון ככה יצא שהמשורר הנפלא שכתב את השיר הזה הצליח להגיע. אנחנו קצת מכירים אותו מתפקיד אחר שלו. כבוד גדול לנשיא המדינה, מר שמעון פרס. בשבוע שעבר הכרתי בית ספר ראשית בירושלים בכיתה ו' ילדים וילדות מ-10 עם הקהילה נפלאה עם כל העדות ביניהם היו שתי סולניות אחת יוצאת אתיופיה השנייה אני חושב מאחרי עדות אחרות אני בדיוק אם אני מכירים אותו כרגע. אי אפשר לעמוד לפני זה. ילדה אתיופית עם העיניים הכי יפות בעולם. קול נהדר, ילדה בת 10. וחשבתי, אנחנו מגנים את כל אלה שמשמיצים וגזענים, האולימטרי שכולכם, אתם ואני כמוכם, אוהבים את השלט הזה. ואהבה אפשר להביע בשיר יותר מאשר בכל דרך אחרת. אז עוד מבית הספר, כתבתי את השיר, ועלה ביד ודעתי שאין כמו עידן. זו המתירה הנהדרת שלו.
עכשיו אתם צריכים להבין שהשיר הזה הוא עבר אליו לפני 5 ימים בסך הכל. ביותו בדשת אמריקאית, נופלים מהרגליים, אף על פי כן, בנוסף לכל הדברים האלה, הוא החליט להלחין את זה לכבודכם הערב. זה שיר אהבה של עם שלם, אחד השבטים הנפלאים שיש לו. צריך לדעת לאהוב, וצריך לדעת לשיר, וזה מה שידע נותן לכולנו. תודה רבה.